שמעתי שהרב זילברשטיין, תלמיד חכם עצום, רבה של רמת אלחנן, הוא מספר שיש לו שיעור של רופאים. אומר, יום אחד מגיע לו איזה רופא, מחכה לו בחוץ לשיעור עם סידור של שלום כיתה א', וכולו מרוגש הרופא הזה, הדוקטור, פרופסור זורובסקי. מסתכל עליו הפרופסור, כולו מרוגש עם הסידור, אומר לו, הרב, מה קרה? מה יש לך מהסידור הזה? אתה נראה לי כמו איזה... אמר לו, הרב, יש סיפור מאחורי הסידור הזה. אמר לו, מה קרה? הוא אומר לו ש-15 שנה הוא ואשתו מחכים לילדים. ואין להם, הוא פרופסור עם כל הקומבינות שלו, עם כל העניינים, כל הבתי חולים. אין. חביבי, כשהקדוש ברוך עוצר, לא יעזור לך לא כסף ולא קשרים ולא קומבינות ולא עניינים. שום דבר לא יעזור לך. אז זה הרופא הזה, לא הייתה לו ברירה מה עשה? אימץ. אימץ. אימץ זה ילד קטן, יהודי, תינוק, וגידל. כבר השלים עם זה, שאיך אומרים, ילדים לא יהיה לו. והילד שלו ברוך השם גדל, ואיזה שמחה הייתה להם בחלקה, וברוך השם כל יום הולדת עושים עניין, מעריכים את הילד שלהם. והילד הזה הגיע לכיתה א', איזה התרגשות. והזמינו המלמד, שם אותו בתלמוד תורה, המלמד הזמין את ההורים למסיבת סידור. קנו להם סידור, ואיזה מסיבה, ואיזה פאר והדר. והילד, אחרי המסיבת סידור, ככה כולו מרוגש, מסתכל על אבא שלו, ואומר לו, אבא, איזה כיף, יש לי סידור שלי. אומר לו, למה אתה כל כך שמח? הוא אומר, עניין אותי, מה אתה כל כך מתלהב? ילד בכיתה א', מה כל כך משמח אותך בסידור? אומר לו, אבא, אתה יודע מה משמח אותי? כל החברים שלי, יש להם אחים. אני רוצה אח. עד היום לא היה לי סידור, אז היה חסר לי תפילה. אבל עכשיו שיש לי סידור, אבא, אני אבקש אח, ואני בטוח שלי אח, כי יש לי סידור. זה הפרופסור, מה יגיד לו? אפילו אתה לא שלי! אתה לא הילד הביולוגי שלי, תגיד, מה הולך כאן? הוא אומר, שתקתי. הוא אומר, התחשק לי לבכות ולא ידעתי מה לעשות, אבל לא רציתי להראות לילד את החולשה שלי, אז הייתי חזק. הוא אומר, ותקשיב טוב, השבוע בעזרת השם אנחנו עושים ברית לבן, 9 חודשים מהמסיבת סידור. נפקדנו בלי טיפולים, בלי שום דבר. ואני בטוח ב-100% שלא יספרו לי סיפורים נס רפואי, כי זה רק התפילה של הסידור, של הילד הזה. אתם שומעים מה זה? אם אדם שוכח, למי הוא צריך לפנות?